ברגע שאדם זוכה להרגיש חיבור וקשר, האהבה על הצדיק, צריך לדעת זה יסוד כל התיקון של האדם. כי האדם מקבל סייעתא דשמיא מאוד מאוד גדולה כתוצאה מהדבר הזה. אז פה יש נקודה של עבודה. עבודה שלנו לעורר את האהבה אל הצדיקים, אל הצדיקים האמיתיים. אבל פה מתעוררת שאלה. פה מתעוררת שאלה גדולה, שאני שבמעשה שונים אותה בהרבה תחומים. איך אפשר... בעצם אנחנו לא מנהיגים את הלב שלנו, אנחנו יכולים להנהיג את הרגשות שלנו. אני, אני יכול להצוות על הלב שלי, תרגיש אהבה לצדיק, תרגיש אהבה למישהו. מה שיש בלב, יש, אם אין, אין. הרמח"ל אומר, יש איברים ויש מצויות באדם שאדם לא יכול לשלוט עליהם. אדם יכול להגיד ליד שלו להתרומם, אדם יכול להגיד לכבד שלו לפעול. לא, יש דברים שאנחנו לא יכולים, לא, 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 לא יכולים לשלוט עליהם, ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו. אומרים תלמידי הבעל שם טוב שיש כן יש דרך לעורר אהבה והדרך היא על ידי התבוננות כשאדם מתבונן בטוב ובחסדים שנעשים איתו על ידי הקדוש ברוך הוא כגון שהוא רואה את טובו של הקדוש ברוך הוא מה זה להתבונן? כל יום כמה דקות לראות, תראה כמה, כמה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה איתך. על ידי ההתבוננות הזאת נולדת אהבה בלב. מולידים את האהבה בתוכנו על ידי, על ידי ההתבוננות הזאת. אז זה, זה מובא הרבה בשם תלמידי הבעל שם טוב. אבל למעשה בעל התניא כותב על זה באריכות גדולה מאוד בספר התניא, שההתבוננות מולידה אהבה בלב האדם. אז יש עניין להתבונן בעניין של הצדיק.